לאמא שלנו, לאמא שהיא גם סבתא ואפילו סבתא רבא, היקרה כל כך לכולם. זהו יום חגיגי מאוד, שמח ומרגש במיוחד לך ולכולנו. כולנו כאן כי באנו לחגוג לך חגיגת יום הולדת שמעולם לא זכית לה. אחרי כל השנים הארוכות הללו, החלטנו שמוטב מאוחר מאשר בכלל לא, משום שאם יש אדם בעולם הזה שמגיעה לו חגיגה שכזאת, האדם הזה הוא את, אמא. אנו רוצים גם להודות לתקווה היקרה. גם לך, סליחה. של המועדון הזה, על שיזמה את החגיגה הזאת. אמא האהובה, את ילדת יום הולדת שלנו היום. איש אינו יודע בוודאות מהו גילך. השלטונות בעיראק נטלו ממך, כמו מכל עולי עיראק שהחליטו לעלות ארצה מתוך תחושת שליחות ציונית, את כל מה שהיה לכם, כולל המסמכים שלכם. יום אחד הוצאת לפתע את הכתובה שלך. שם כתוב שלפי השנה העברית נישאת בשנת 5700, שהיא שנת 1940. את גם יודעת לספר שהתחתנת כשהיית בת 15. אם כך, לפי החשבון הזה, נולדת בשנת 1925, והיום מלאו לך 87 שנים. אמא אהובה, את אישה גיבורה מאין כמוך בעיני כולנו. שנים רבות וחרף כל הקשיים שעמדו בדרכך, הובלת והחזקת את המשפחה הזאת באור שינייך. נלחמת ועבדת ימים ולילות כדי לבנות קורת גג הולמת עבורנו, לפרנס את המשפחה ולקיים אותה בכבוד. עשית זאת לבד, ללא כל עזרה וסיוע. בראש מעיינייך עמדנו תמיד אנו, הילדים שלך. ברגעים הקשים ביותר שלך, גם כשאיבדת את היקר לך מכל, דאגת לרווחתנו, לבריאותנו ולחינוך שלנו. לא היית מוכנה לוותר ועשית כל שביכולתך שכולנו נגדל כבני טובים, נתקדם, נרכוש השכלה ומקצוע. עבורי, אמא, את האישה הכי פמיניסטית עלי אדמות. את גם אישה חכמה ביותר. תמיד עוררת בי ובשאר בני המשפחה השתאות ופליאה גדולים. הדרך הזאת, דרך החיים שלך, שבה נהגת כאישה עצמאית, שעומדת על שלה, אישה שאיננה מוותרת, נאבקת ומגיעה להישגים מרשימים כל כך, רכשת בכוחותייך את. את השפה העברית, והיא שבורה בפיך וערבה כל כך לאוזן, רכשת בכוחותייך. את אשת שיחה מרתקת ומעניינת, ובעלת חוש הומור נפלא, שנונה ופיקחית מאין כמוך. אנשים זרים נהנים לפגוש אותך ולהיות בחברתך. בימי האזכרה של הצוללת, כל מפקדי חיל הים ואפילו הרמטכ"ל עצמו משתוקקים לגשת אלייך, לשוחח איתך ולחבק אותך. עם הרגישות שלך, את יודעת תמיד לקרוא את המפה, אצל כולנו. את מרגישה מתי אנחנו שמחים ומתי אנחנו כואבים. את יודעת כשקשה לנו, גם מבלי שנספר לך על כך. תמיד אנחנו החיות צוחקות במבוכה ובפליאה על כך שנחמת בכוח מגי של מכשפות ודאי. אחרת איך את יודעת הכל עוד לפני שגילינו לך? רגעי אושר רבים מאוד בילינו כשישבנו לצידך. הקשבנו לסיפורייך המרתקים והמדהימים על החיים רבי התהפוכות שעברת, ובין לבין נהנינו מהצ'יים חדר שלך ומהמטעמים הנפלאים שלך. איזו שפית אלופה את, אמא.
איזה מעשה קסמים ידעת לעשות ולקסום במטבח כל השנים הללו. גם ברגעים של חסר ומצוקה, בשעת תבשילים יש מאין, מילאת סירים, מחבטות ותבניות, וערכת שולחן לתפארת עם צלחות מלאות כל טוב. עד היום אין לך מתחרים בטעם המשובח של כל תבשילייך. שלושת הבנים שלי, וודאי גם שאר הנכדים, נדהמים מהחריצות הגדולה שלך, ומהעקשנות המופלאה שלך לעמוד במטבח חרף הקושי ולבשל לכבודם עדיין את המיטב שבמיטב התבשילים שלך. אמא אהובה ויקרה שלנו, את היית ונותרת עמוד האש לפני המחנה, דוגמה ומופת עבור כולנו בחוזק המופלא שלך, בחושים הכל כך בריאים שלך, ביכולות שלך הבלתי נתפסות כמעט להתגבר על הכל ויהי מה ולהמשיך הלאה ולמרות הכל. אנחנו כל כך שמחים וגאים להיות הילדים שלך. אמולה, ציונה, אביבה, חנה, אבנר ואני שוש. הנכדים שלך אוהבים ומעריצים אותך וגאים בסבתא הנהדרת שלהם, או כפי שהם מכנים אותך סבתולי או סבתא תפוחי. מי ייתן ותהני מבריאות שלמה וטובה ולא תראי כאב. מי ייתן ותזכי לחגוג עוד ועוד ולשמוח עם כולנו בשמחות שעוד יבואו. מי ייתן ותהיי לנו ואיתנו עוד שנים רבות וטובות. מזל טוב אמא יקרה מכל בני המשפחה האוהבים אותך מאוד.